ניתוח הסרת שקדים הוא ניתוח נפוץ בקרב ילדים ומבוגרים. בעבר נהגו לבצעו יותר, אך כיום הוא מבוצע בעיקר בקרב ילדים שהשקדים שלהם המוגדלים משפיעים בצורה ניכרת על בריאותם בעקבות תחלואה דלקתית או חסימתית. מדוע בכלל יש שקדים מוגדלים? מה הם יכולים לגרום? האם מומלץ להסיר אותם? ומה קורה במהלך הניתוח ולאחריו? עוד על כך בסרטון הבא. אנחנו מדברים הפעם על ניתוח לכריתת שקדים, וכשאנחנו מדברים על השקדים, אנחנו מדברים על רקמה לימפטית שכוללת את שקדי הלוע שנמצאים משני צידי הלשון, ואת השקד השלישי שקרוי ברפואית אדנואידים, בעברית נקרא השקד השלישי, ובלשון העם נקרא פוליפים. כאשר אנחנו נזקקים לניתוח של אדנואידים, מדובר בדרך כלל בניתוח פשוט, בגלל חסימה מסוימת למעבר האוויר דרך האף. למחרת הניתוח הילד בשגרה, ואני לא אתמקד בניתוח הזה, אלא בניתוח העיקרי, שהוא ניתוח השקדים. השקדים הם רקמה לימפטית, ובהיותה רקמה לימפטית היא חלק ממערכת החיסון. אבל שלא נבין מכך שכריתה של השקדים גורמת לאיזושהי הפחתה או איזשהו פחת חיסוני שגורם לתחלואה אחרת, או כפי שמקובל אולי לחשוב שהדלקת במקום להיות על השקדים תהיה באזורים עמוקים יותר, בריאות, לא ולא. בכל צד של הצוואר יש כ-150 קשרי לימפה או בלוטות לימפה, שכל אחד מהם יודע לעשות את אותו תפקיד של השקדים. מתי אנחנו חושבים ומתכננים ניתוח שקדים? אז קיימות מספר אינדיקציות, העיקריות ביניהם הם 2. אחת זה מצב חסימתי. מצב חסימתי שבו השקדים גדולים, השקדים משגשגים, הם כמעט נושקים אחד בשני, והם גורמים בילד, ולעיתים גם במבוגר, להפסקת נשימה, או מה שאנחנו קוראים דום נשימה בשינה. כאשר הדבר הזה הוא בהחלט חמור ומשמעותי, אנחנו מעדיפים להוציא את השקדים. המצב שבו הילד משתנק ועושה הפסקות נשימה בלילה, הוא מצב לא פיזיולוגי, הוא מצב שיכול לגרום לנזק עתידי. אין נזק פיזיולוגי, אין נזק ברמת הריכוז, ברמת ההתנהגות של הילד, שנת הלילה שלו לא טובה, ואז ההמלצה היא כמובן ללכת ולבצע את ניתוח השקדים. אינדיקציה שנייה לניתוח שקדים זה מצב שבו יש לנו דלקות שקדים חוזרות, מה שבעבר קראנו אנגינה. כשפותחים את הפה, אנחנו רואים שהשקדים מכוסים בתפליט לבן, וכאשר התופעה הזאת היא חוזרת בתדירות גבוהה, אנחנו ממליצים על ניתוח. מה זה תדירות גבוהה? יותר מ7 אירועים בשנה ראשונה, 5 אירועים בשנתיים עוקבות, או 3 אירועים לאורך 3 שנים. אז במצב הזה אנחנו אומרים שהשקדים כבר לא מהווים גורם חיובי של מערכת החיסון, והנזק שלהם מרובה על התועלת. החיידק שגורם לדלקת, סטרפטוקוק, יודע לגרום לנזק גם במקומות אחרים, גם בכליות, גם בפרקים, אפילו בלב, וכאשר אנחנו נמצאים בתחלואה חוזרת וממושכת, אנחנו ממליצים על כריתת השקדים. ניתוח כולל הרדמה שהיא מעל חצי שעה, הכריתה מבוצעת או בצורה כהה, או על ידי סכין חשמלית, או בצורה קרה. הטכניקה עצמה היא לא משנה, גם אין הבדלים מאוד משמעותיים מבחינת שיעור הסיבוכים. במשך 10 ימים הילד צריך להיות תחת השגחה, עלול להיות דימום עד 5%, והבעיה העיקרית זה כאב. הניתוח הזה הוא ניתוח כואב, הילד נזקק גם למשככי כאבים, וכאמור גם להשגחה של ההורים. שיעור הסיבוכים, כמו שאמרתי, הוא נמוך, אבל הוא קיים, ואנחנו חייבים להיות מודעים לכך. ההמלצות לאחר הניתוח כמובן, שילד ישתה הרבה ויזדקק ויעזר במשככי כאבים.